כשם שאנחנו עם התפילין לא מצליחים לדעת מהתפילין, וזה עיקר קדושת התפילין, שבן אדם לא מצליח לדעת מהם. הכהן הגדול שנכנס בקודש הקודשים והיסח הדעת גורם למיתה. כאשר שנמצאים במקום קדוש וביום קדוש אסור להסיח את הדעת מהיום. שביום חורבן בית המקדש, ביום הזה, אסור להסיח את הדעת מהאבלות ומחורבן בית המקדש. וכל המרבה לחשוב בעניין הזה ולהתבונן על זה ולהבין שבית המקדש שנחרב, לא עכשיו אנשים ינסו לדמות על איזה בניין מפואר שהורדוס שנחרב בניין מפואר, אלא מה שנחרב זה הקשר והקרבה שלנו לבורא, שהייתה קרבה שאין כדוגמתה. לא היה כזאת קרבה לבורא יתברך, שאדם היה לם בירושלים ולא היה אבון בידו, הכל היה מתכפר, לא היה היזק, היה ניסים, היה נפלאות, היה חיים לעם ישראל, היה שלום לעולם, היה שלום לאומות העולם, לא היה מלחמות, לא היה צרות. וכמובן ככל שנשלמה המלאכה בבית ראשון, ואחרי שכבר נחרב לנו בית ראשון והייתה גלות, אז גם בית שני הוא לא היה באותה מדרגה של בית ראשון. אז משנחרב כבר בית ראשון, אנחנו כבר מצפים לבית שלישי, כי הבית השלישי והבית הראשון זה יהיה אותו בחינה. מקדש אדוני כוננו ידיך, ואדוני ימלוך לעולם ועד. שהבית המקדש השלישי יהיה מלכותא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא ימלוך וכולם יראו במלכותו. כי כל עוד שהיה בית שני והיה שלטון של רומאים שהיו מקיפים לבית המקדש והיו שולטים בנו ורודים בנו, זה לא היה מלכות שלמה, זה כבר הייתה התחלתא דגלות, זה כבר ההתחלה של הגלות, שהיה אפשר לראות איך רומאים מסובבים בינינו. ומה שאנחנו צריכים לתת את הדעת זה להבין שהבית המקדש נמצא בלב. בית המקדש נמצא בלב של כל אחד. כל אחד מאיתנו מלא במועקות, מלא בחסרונות, מלא בבעיות, מלא בצרות. כל אחד יש את האיסורים שלו, את הצרות שלו, את הבעיות שלו. בית המקדש זה השורש והמקור של כל הצרות, של כל האיסורים, כל העוונות, כל הפשעים. הכל נובע מחורבן בית המקדש. כשבן אדם מבכה על בית המקדש, כשבן אדם מבקש על זה, וכמו שאמרתי, הסברתי אתמול, שזה לא עיקר להראות פנים רק בתשעה באב, זה עיקר להיות כל השנה בנקודת חצות, לבכות על חורבן בית המקדש, ולהיות כל השנה בעסק הזה. כי מי שמתפעל מזה רק יום אחד בשנה, אז זה מראה על גודל הריחוק שלו מהתכלית, שעבודת השם שלו היא לא בתכלית, שהוא לא חושב על זה בכלל. אבל העיקר זה להיות כל השנה סביב העסק הזה, וכל מצווה שמקיימים לכבוד השם, וכל תורה שלומדים, לוק משכינתא מעפרא לעילוי שכינת עוזנו, להעלות את השכינה הקדושה, לעשות לשם שמיים, לעשות שיבנה בית המקדש, לבקש מהשם. ככל שהדעת תהיה גדולה יותר, העולם יבינו מה איבדנו יותר. לכן כמו שתינוק קטן לא יכול להבין מה זה עניין בית המקדש, אז ככה גם העולם לא יכולים להבין מה נחרב לנו. ברגע שחושבים שזה היה, זה דבר שהיה, ולא מבינים שעד היום בית המקדש נראה בעיניים גשמיות ממש, אפשר ללכת לראות בית המקדש עומד, ואת האש ואת כל הניסים והכל איך קיים וכל מה שהיה, אבל היום יש רק שאגות של אריה, ויש שריפה, ויש כל סוסים ופרסאות סוסים, ואת כל החיל של הרומאים, ואת החרבות, ואת הצעקות, ואת הדם שניגר. כל זה עד היום הולך ועומד. הרשימו לא יסתלק מירושלים. שמי שזך, אם יקחו אדם זך מאוד, הם יראו, הם ירגישו את אותו דבר, כאילו עדיין הרשימו הזה עומד. לא יסתלק הרשימו הזה מעל בית המקדש. הרשימו הזה עדיין עומד. אותם קולות של סוסים, אותם חניתות וחרבות וחץ וקשת, וכל הכלי מלחמה שזרקו לכבוש את ירושלים,
וזה כאב גדול מאוד, שהייתה צריכה שכינה קדושה להסתלק. הייתה אומרת, הווה שלום בית עמי, הווה שלום בית מקדשי, הווה שלום מחלי, ועלתה ונסתלקה למקום למעלה למעלה, שנחרב בית המקדש, ונפרדה מכל הקטלים של קודש הקודשים, ונשקה לעזרה, ונפרדה מן הכהנים, והלכה למקום שהלכה, שצריך להשיב אותה. אנחנו כל יום בעסק התורה והתפילה שלנו צריכים להשיב את השכינה אל בית המקדש, להשיב את השכינה אל הבורא יתברך, להשיב את השכינה שיהיה ייחוד קודשא בריך הוא שכינתה, שיהיה להשם יתברך נחת רוח. כל יהודי הוא איבר מהשכינה, כל אחד מאיתנו ששב להשם מקרב את הגאולה. כל אחד, כל חלק שיש בכל אחד שעושה להשם נחת רוח, שמתפלל, שלומד, שנותן דעתו על התכלית ומבין בית המקדש שנחרב זה דעת שנחרבה. זה העיקר להבין שהדעת נחרבה, ואני צריך לקשר כל יום אני צריך לקשר את הדעת שלי אל הבית הזה, כי אל דעות אדוני ולא נתקלו עלילות. גדולת דעה, מה הכוונה גדולת דעה שניתנה בשתי אותיות? מה הכוונה? מה, בית המקדש זה דעה? איך בית המקדש זה דעת? מה יש בבית המקדש שכולם אומרים שנחרב וכולם נהיו כסילים ובורים? איפה זה נמשך? ואיפה נמשך החוכמה? החוכמה נמשכת מבית המקדש. ההערה שנמשך משם נמשכת לכל העולם. היופי נמשך משם לכל העולם. החן נמשך משם לכל העולם. כשנחרב בית המקדש, אז כל האור הזה ירד ונשפע לאומות העולם. כבר אין לו לאן לירד. ואנחנו צריכים לאסוף את האור הזה בחזרה על ידי האבלות ועל החורבן. כשאנחנו מצטערים על חורבן בית המקדש וצמים ומצטערים וכואב ועושים תיקון חצות בכל לילה, לאו דווקא ביום הזה לבכות. כל השנה צריך לבכות בנקודת חצות על בית המקדש, אפילו כמה רגעים לעשות תיקון חצות, לבקש על זה. אז אנחנו משיבים את כל הניצוצות שלקחו לנו אותם הגויים, שנפלו בין אומות העולם, את כל החן, את כל החשיבות, את כל החוכמה, את כל הפאר, את כל ההדר, כל השפע, ואנחנו משיבים אותו לעם ישראל. כי אם אנחנו נבקש על בית המקדש בכל לילה, כל פעם נבקש על בית השם, אז הקדוש ברוך הוא ברחמיו יראה לנו בנחמת ציון. שכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בנחמתה. והמשמעות היא שנציל עצמנו, השם ברוך הוא יבדה אותנו מכל הצרות, מכל האיסורים יבדה אותנו. כי האיסורים והצרות נמשכים מחורבן בית המקדש. וכמו הציץ שהיה לכהן הגדול שהיה מכפר, וכמו מכנסי כהן גדול שהיה מכפר. כל העניינים של מה שהיה בבית המקדש מכפר. עכשיו איך אפשר לבקש את הכפרה? על ידי שמבקשים להשם שיבנה בית המקדש, אז בן אדם כולל בבקשה הזאת את כל העניינים שמכפרים, את כל ההשפעות, את כל מה שנעשה בבית המקדש, וזה כביכול השם ברוך הוא רואה, תראו זה איך הוא מבקש מלפניי, שיהיה כזאת השפעה בעולם, שיהיה כזאת כפרה בעולם, רק בגלל שהוא רוצה בית המקדש. זאת אומרת, בעצם הבקשה הזאת בפנים כלול הכל. לכן חשוב שתמיד עושים עושה שלום במרומיו, וחומה עושה שלום עלינו, נגיד אחרי זה, יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתבנה בית המקדש, תן רקנו בתורתה, רצות וקצולך ולעבדר ולאב שלם. לבקש על בית המקדש, להבין שזה השלמות, לא יהיה יותר במיתה, לא יהיה צער יותר, לא יהיה איסורים, יהיה כל העולם שלם, מתוקן, הכל יהיה שלמות, לא יהיה צער בעולם. תחשבו איזה עולם יהיה, כמה רחמים יתגלו בעולם, תראו איזה כאב לכל פעמונים. תראו, אנחנו סמוכים לקודש הקודשים, זה הכי קרוב למקום המקדש, זה קודש קודשים המקום פה, זה אי אפשר לתאר ולשער. תראו איזה פחד, מה עושים על מקום ארץ הקודש שלנו, על העיר הקדושה שלנו, על מקום שלנו, נחלת אבותינו, שמים כאלו אחד שעושים את הצלצולים האלו. צריך לבקש את זה על השם כל הזמן, ריבונו של עולם, איננו יכולים יותר, תרחמנו, תגאל אותנו,
קנה לנו בית המקדש. ועצם הבקשה והציפייה, או שהאדם יודע את זה, אפילו שאנחנו יודעים את זה, אפילו לבד, שאדם עוד לא אוחז או לא יודע, הוא רק יודע את מה שאנחנו עכשיו מדברים בעניין הזה, זה כבר חצי רפואה, זה כבר חצי נחמה. כי עצם הידיעה זה כבר מציל את האדם מכל הצרות. לכן הבית המקדש הוא נקרא דעה. כי בן אדם שיודע את בית המקדש, יודע שצריך לבקש, אז דעת קנית מה חסרת. אתה כבר מתקן את עצמך בכל הגלגולים, כי אתה נמצא בנקודת התכלית. אדם עוסק בשביל זה, ולכבוד השם, וזה המטרה שלו, שיהיה לשם יתברך נחת רוח, שיבנה בית המקדש, לימוד תורה יהיה בנחת לפני השם, שיהיה לנו את בית המקדש, אז התורה יהיה לנו יותר יישוב הדעת, כל העולם יהיה להם יישוב הדעת ללמוד, יהיה להם נחת יותר בלימוד, יהיה שמחה בעולם, לא יהיה צרות יותר בעולם, יהיה כל שלווה ונחת לפני השם, נרגיש את קרבת השם, כולם יראו מה שהצדיקים מרגישים בגלות, כולם ירגישו בכל יום. האיש הכי פשוט יוכל להרגיש את זה, לראות את השם עין בעין, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. יהי רצון שאנחנו נזכה לזה, ולעשות לשם ברוך הוא נחת רוח, שיבנה בית המקדש. וכמו שאמרנו, העיקר זה כל השנה להתעסק סביב העניין הזה, ולא לבוא פעם בשנה ורק לחשוב. כל השנה צריך להיות סביב העסק הזה, ובפרט בנקודת חצות, שכל רגע וכל שנייה מיום תשעה באב מתנוצץ בכל לילה בנקודת חצות, בייחוד הזה שיש בין יעקב ללאה. אנחנו צריכים לבקש על רחל אמנו, כל מי שעוסק בפרט בתורה כל הלילה, נותן לה כוח לעלות להתייחד עם יעקב, זה דבר עצום ונורא, אבל לפחות כמה שאפשר לחטוף מרגעים של התבוננות על הריחוק, על הגלות, על אורך הגלות, על הנקודה שלי, איפה אני עומד בעולם, איפה אני נמצא לפני השם בעולם, כמה התרחקתי מהשם, כמה אינני נתתי את הדעת על בית המקדש, לא הבנתי. עכשיו אדם אומר, באו, סיפרו לי על בית המקדש, סיפרו לי על תיקון חצות, והוא רוצה עכשיו מיד להתחזק בזה, זה קבלה טובה מאוד ועצומה מאוד. היא מתקנת את האדם, היא מקרבת את הגאולה, היא עושה נחת רוח לשם ואין שיעור. לכן כולם יתחזקו בזה, ושיהיה לכולם כוח ועזר וסיוע לקיים, שהשם ברוך הוא ישפיע השפעות טובות, וחיים טובים, וניסים ונפלאות, וגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר את זה.